לכם. מושב בן זכאי, פעם ראשונה שאני זוכה להיות במקום הקדוש הזה. שמענו, בפרט שאנוכי הקטן, תלמיד של הגאון הרב חיים רבי, אז כל הזמן אנחנו שומעים, בן זכאי, בן זכאי. התלבטתי על מה נדבר. מצד אחד אנחנו נמצאים בערב חג השבועות, אז צריך לדבר על מתן תורה. מצד שני, הרבה סוגיות יומיומיות בחינוך הילדים, בשלום בית. מה נבחר? אז אדבר איתכם על דבר אחד, שיקלול את כולם בעזרת השם. ומכיוון שאני תלמיד של הרב, אז אנחנו חייבים לדבר מתורתו של הרב. אתם יודעים שהרב אמר לא פעם ולא פעמיים לאנשים שהיה מצב מסוים בבית, ובן אדם, אשתו צריכה אותו בבית, והוא לא יכול להגיע לבית הכנסת. אז מה עושים? האם הוא ילך להתפלל תפילה? תודה רבה. האם הוא ילך להתפלל תפילה בציבור ויעזוב את אשתו בבית למרות שהיא צריכה אותו, או שיתפלל בבית ביחיד ויעזור לאשתו? נו, אתם מנענעים עם הראש, אתם כבר יודעים מה התשובה. יתפלל ביחיד. טוב. כמה כאלה עושים? אתה אומר זה קל להגיד את זה, אבל כשבן אדם מגיע לניסיון הוא מתחיל למצוא לעצמו איזה יותר. אתה צודק? אבל השאלה מחריפה כאשר השאלה היא ביום כיפור או בתפילות של ראש השנה. אשתו צריכה אותו בבית, הוא רוצה ללכת לתפילה של כיפור, תשמע, כיפור זה כבר סיפור אחר. מה, כיפור אני אתפלל ביחיד בבית? מה התשובה? אז הרב פעם אחת אמר לאיזה מישהו, ככה הייתה שאלה הלכה למעשה, ואמר לו, אתה תתפלל תפילה ביחיד, כל התפילות של כיפור אתה תתפלל ביחיד, תעזור לאשתך שהיא אחרי לידה עם התינוקים, התפילות שלך יעלו לשמיים בעזרת השם. זה פסק הלכה. אבל בוא נלמד את הפסק הלכה הזה בעיון, בסדר? רוצים ללמוד את זה בעיון? מאיפה זה מגיע? מאיפה זה בא? איך? היא צריכה אותו, וזה דבר שהוא מוצדק שהיא צריכה אותו. יש לה צורך. אז זה לא משנה לידה או לא לידה. העיקר שיש לה צורך מסוים, כן? כמובן, זה אישה שהיא מבינה את העניינים אחרי שהוא הסביר לה והכל. אם היא סתם מחפשת לעשות לו דווקא, אז פה יש בעיה אחרת. זה כבר שיחה אחרת לגמרי. הוא לא אמור לצאת מהבית ולהגיד לה, אני הולך למרות שאת לא רוצה שאני אלך, אבל זה לא התשובה שעכשיו ענינו עליה כאן, אלא זו תשובה אחרת. הוא צריך להישאר איתה והוא צריך לטפל בבעיה אחרת, שהיא בעיה שורשית, למה היא עושה לו דווקא. אבל זה נושא אחר. עכשיו שימו לב רבותיי, יש הלכה בשולחן ערוך, בסימן ממזיין, בסעיף י', מרן כותב שם בדיני ברכת התורה, מרן כותב שאדם שלמד תורה, בבוקר כמובן הוא בירך ברכות התורה, אחרי שהוא בירך ברכות התורה והוא למד, הוא הפסיק את הלימוד שלו, ועכשיו הוא יוצא לכל מיני עניינים, ואחרי זה הוא חוזר ללמוד. מה הדין? האם הוא יצטרך לחזור לברך ברכות התורה או לא? אומר מרן, למרות שהוא יצא לעסקיו, ולמרות שהוא יצא לבית הכיסא, ולמרות שהוא הלך לאכול, ולמרות שהוא עשה כל מיני עיסוקים, והוא הפסיק מלימוד התורה, הוא לא צריך לחזור לברך ברכות התורה. ככה זה פסק הלכה שמובא בשולחן ערוך, בסימן ממזיין, סעיף י'. בבית יוסף שם, מרן שואל שאלה, וזו שאלה שהמקור שלה היא בדברי הרשב"א. הוא שואל, מה זה שונה מאדם שאוכל
או האדם שעכשיו ישב בסוכה, הוא בירך, ברכת לשב בסוכה, ולאחר מכן הוא סיים את הסעודה שלו, הוא הפסיק, הוא הלך, יצא לכל מיני עיסוקים, אחר כך שהוא חוזר, הוא צריך לחזור לברך. אז מה קרה כאן בדיני ברכת התורה שהוא לא חוזר לברך? יש לכם תירוץ? אה? מה אתם חושבים? למה באכילה זה נקרא היסח הדעת והוא צריך לחזור לברך? הרי אם עכשיו אני אברך על הכוס מים שהוא הביא לי, אני אברך שהכל נהיה בדברו, ולאחר מכן אני אצא פה ואני אעשה איזה סיבוב, כל שכן אם אני אלך לעבודה או דברים אחרים, וגם בית הכיסא, אם אדם יוצא לבית הכיסא, היום זה קצת שונה. מורנו הרב אומר שבית הכיסא היום זה יותר קל. זה כבר אין לו כמעט דין של בית הכיסא, הכל נקי, כמו שהחזון איש כתב, שיש לו דין של בית כיסא פרסאי. אבל מעיקר הדין, בתי כיסאות, בית כיסא, זה נקרא, הסך הדעת, הוא צריך לחזור לברך. אז מה קרה בברכות התורה, פתאום הוא לא צריך לחזור לברך? מה התשובה? יפה. יפה מאוד. שמעת מה הוא אומר? אין הסך הדעת לתורה. תורה צריך ללמוד כל היום. אין הסך הדעת לתורה. מה, גם בבית הכיסא אין הסך הדעת? מה התשובה? כן. למה? גם בבית הכיסא יש הלכות, טפח, טפחיים, כל מיני דינים שהם שייכים לבית הכיסא, שאדם גם כן הוא דעתו עליהם, ויותר מזה, גם אם אסור לו ללמוד בבית הכיסא, זה עדיין לא נחשב הפסק. למה? כי אין כאן היסח הדעת. דעתו תמיד לחזור ללימוד התורה. זאת אומרת, מההלכה הזאת אנחנו לומדים מוסר גדול. אין היסח הדעת לתורה. אדם, כל פעולה שהוא עושה, הוא לא מסיח דעתו מהתורה הקדושה. זה ככה כותב הרשב"א, והבית יוסף מביא אותו, וככה פוסק בשולחן ערוך, ועד כאן הפן ההלכתי שלנו, בסדר? עכשיו בוא ניכנס קצת יותר לבפנים, להבין את המקור. מאיפה ההלכה הזאת נובעת? אני מצאתי בסייעתא דשמיא ראיה לזה מהתלמוד. יש בגמרא במסכת חגיגה, בדף ה', יש שם מעשה, מעשה קצת תמוה, ומהמעשה הזה לומדים מוסר השכל גדול. היה חכם אחד שקראו לו רב אידי, והוא היה יוצא מביתו והולך ברגל מהלך שלושה חודשים. הוא היה מגיע לבית המדרש כעבור שלושה חודשים, כנראה הוא הלך מהצפון, הוא בא לפה לבן זכאי. הוא הגיע לכאן, שלושה חודשים הלך ברגל, ולמד יום אחד, וחזר שלושה חודשים בחזרה. היו שם החכמים בבית המדרש, מה קראו לו? בר ברב דחד יומה. אז הנה לכם, המקור לבר ברב דחד יומה. אתם המומחים לבר ברב פה, נכון? עושים את זה טוב. ברוך השם, יישר כוח לגבאים היקרים, שכמה פעמים ראיתי אתכם מגיעים לבית המדרש של הרב חיים בחולון, כדי שהרב יבוא לבר ברב, כל כך מתאמצים, יישר כוח, עושים חיל, ברוך השם. אז הם ככה צחקו עליו, קראו לו בר ברב דחד יומה. היה שם רבי יוחנן. רבי יוחנן אמר להם, אמר לאותו לרב אידי, הוא אמר לו, תשמע, בבקשה ממך, אל תקפיד עליהם, אל תיכעס עליהם. אמר רבי יוחנן ודרש. אמר, כתוב בפסוק, ואותי ידרשון יום יום. מה זה ידרשון יום יום? וכי בימים אנחנו דורשים את הקדוש ברוך הוא, ובלילות אנחנו לא דורשים אותו? אלא מה? אמר רבי יוחנן, כל אדם שלומד, דורש את הקדוש ברוך הוא, ובא ללמוד יום, יום אחד הוא בא ללמוד, מעלה עליו כאילו הוא למד כל השנה כולה. ולהפך גם במידת, וכן במידת פורענות, פרשת שלח לך, מה כתוב שמה?
על המרגלים. המרגלים נענשו. הוציאו דיבה רעה על הארץ, קיבלו עונש. מה היה העונש של המרגלים? יום לשנה, יום לשנה. כמה ימים הם תראו את הארץ? 40 יום. כמה ימים הם נענשו? 40 שנה. 40 שנה, עקוד בדור, ואומר המתורי לבב, הם מסתובבים. תורים. 40 שנה. למה? כל יום של עבירה, שנה. 40 שנה. אותו תלמיד, מה הוא רמז להם בדרשה שהוא דרש? אתם צוחקים עליו. אבל הוא יום אחד בא ללמוד, וזה נחשב לו שנה. ואתם, יום אחד בשנה, אתם צוחקים עליו. וזה נחשב לכם שאתם צחקתם עליו כל השנה. טוב, עד כאן דברי הגמרא. מה ההיגיון? מה ההיגיון? מה? וכי הקדוש ברוך הוא מחלק לנו פה מתנות בחינם? יום אחד אני אבוא ללמוד וזה יחשב לי כל השנה? מצוין, אז אני אבוא פעם אחת ביום העצמאות, אנחנו נבוא לבר ברב, נלמד מהבוקר עד הערב, יש מלא רבנים, נשמע אותם אחד אחרי השני. יופי. וזהו, נלך הביתה, לא נלמד יותר תורה. מה התשובה? העמל. נו, בסדר, יום אחד אני אעמול. מספיק? שלושה חודשים בדרך הוא עמל. זאת אומרת, מה אתה אומר בעצם? אתה אומר בעצם שהשלושה חודשים למה הוא הלך? ללמוד. ושלושה חודשים הוא היה צריך לחזור, רש"י אומר שהוא היה צריך לחזור בשביל להגיע בחג, להגיע הביתה, הוא היה יוצא בפסח, ומגיע בסוכות, חצי שנה. ואחרי זה סוכות, ואחרי עוד פעם, מגיע בחזרה לפסח. אז הוא הלך בכל העמל שהוא הלך בדרך, אז זה נחשב לו מה? חלק מהתורה שהוא לומד. אבל למה? כמה ימים הוא יכל ללמוד תורה? יום אחד. כמה הוא למד? יום אחד. אם הוא היה יכול ללמוד שני ימים, הוא היה לומד שני ימים. ואם הוא היה יכול ללמוד כל השבוע, הוא היה לומד כל השבוע. ואם הוא היה יכול ללמוד כל השנה, הוא היה לומד כל השנה. אתה למדת יום אחד כי זה מה שיכולת באמת? זה נחשב לך כאילו אתה למדת כל השנה. טוב, בנביא, והגית בו יומם ולילה. איך אפשר להגות בתורה יומם ולילה? מה? 24 שעות אפשר ללמוד תורה? אדם חייב לישון, חייב לאכול, חייב לשתות. יש כאלה שחייבים גם ללכת לעבוד. ויש משפחה ויש ילדים ויש כל מיני דברים. אז מה זה והגית בו יומם ולילה? אם נפרש כפשוטו, אז אף אחד לא מקיים את זה. אפילו הגאון מווילנה, שהוא היה מופת לשקידה, הוא לא היה לומד 24 שעות ביממה. צריך לישון. אדם שנשבע שהוא לא ישן שלושה ימים, מלכים אותו, נכון? אי אפשר. הוא חייב לישון. אז איך אפשר והגית בו יומם ולילה? יום יום ללמוד תורה 24 שעות? אין דבר כזה. לא קיים. אלא מה? יפה מאוד. זה והגית בו יומם ולילה. קמת בבוקר, התפללת שחרית, יצאת לעסקים, למה? כדי לבוא ללמוד תורה. אחר כך אתה אוכל, למה? כדי לבוא ללמוד תורה. אתה שותה, כדי שיהיה לי כוח, נלמד תורה. אני ישן בלילה, למה? יהיה לי כוח, אם לא, איך אני אהיה מרוכז בשיעור? אני ארדם. כל הפעולות שאתה עושה במשך כל היום, הכל סביב התורה הקדושה. אז מה? אז הכל, לא רק שאתה לא נענש על ביטול תורה, שלא למד את התורה, אלא הכל הופך להיות לך חלק מלימוד התורה הקדושה. היום שמעתי עוד סייעת על הדבר הזה, עוד מקור מהגמרא במסכת שבת, זה לא ידעתי את זה, היום שמעתי, הרב משיח קמרי, אם אתם מכירים אותו, הוא גם כן לומד איתנו בבית המדרש, הוא אמר לי עוד ראיה לדבר, דוד המלך בגמרא בשבת דף למד, דוד המלך אמר לו הקדוש ברוך הוא,
באיזה יום אתה תמות? בשבת. זה הסכים לו. הודיעני השם קיצי, ומידת ימי מי, הדעה מחדל אני. ביקש דוד, אמר לו, זה ראי מלפניי, אני לא מודיע לאדם מתי הוא ימות, אין דבר כזה. אבל מה, לפני משורת הדין, אני אגיד לך שיום שבת זה יהיה. מתי? לא יודע מתי. מה עשה דוד? כל יום שבת, הוא יושב ולומד תורה. ומי שלומד תורה, יצר הרע, לא יכול להתעסק איתו. אז דוד המלך היה לומד בשקידה עצומה, דבוק בתורה הקדושה, יצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות, לא יכול להתקרב אליו, לא יכול להתעסק איתו. אבל רגע, מה עשה היצר הרע? עשה רעש בשיחים שמה, רש"י אומר כל תמה, כל תמה, למה? זה לא מובן. היה רעש מוזר. למה רש"י חייב להגיד שהיה רעש מוזר? הרי הרב עובדיה שהיה לומד, אתם ראיתם פעם את התמונה שהרב עובדיה יושב לומד ונכנס אצלו ביבי נתניהו עם כל השרים, עם אריה דרעי וכולם? הרב עובדיה יושב ולומד, נכנס ראש הממשלה, הוא לא רואה אותו. דוד המלך, אתם יודעים מה זה דוד המלך? אז איך דוד המלך שומע את הכל? אז רש"י אומר, זה היה קול, זה היה משהו מיוחד, קול תמה. אז הוא שמע אותו, והלך, והמשיך ללמוד תוך כדי שהוא הולך. ואז היצר הרע הפיל לו את המדרגה, והוא אמר, איי, ואיך שהוא צעק, איי, הוא הפסיק מלימוד, והיצר הרע לקח את נשמתו. אבל רגע, כל השבת דוד המלך, מה, הוא לא אכל? מה, הוא לא שתה? טוב, הוא לא ישן, הוא עשה משמר כל הלילה, הוא לא ישן, אבל הוא לא אכל סעודות, הוא לא שתה, הוא לא... מה? אלא מאי? מה רואים מכאן? שאתה אוכל ושאתה שותה, זה חלק מהלימוד שלך. הוא לא מפסיק מללמוד, זה חלק מזה. זה העניין. עכשיו, לפי זה מה יוצא? מה רוצה מאיתנו הקדוש ברוך הוא? מה התכלית של התורה? בשביל מה האדם נברא בעולם? האם אדם נברא בכדי ללמוד תורה? מה התשובה? לא. אדם לא נברא בעולם בשביל ללמוד תורה. אז בשביל מה הוא נברא בעולם? בשביל מה? לקיים את המצוות? ואם אדם לא יכול לעשות מצוות, זהו, הוא אבוד? אלא מהי? לקיים רצון השם. רצון השם יתברך. רצון השם יתברך, שתלמד תורה ותעשה מצוות, ועל ידי התורה והמצוות אתה תגיע לקרבת השם, אתה תגיע לדבקות, כמו שכותב מסילת ישרים בהתחלה בפרק הראשון. הקרבה להשם יתברך זה התכלית. הנה מה שהורנו החכמים זיכרונם לברכה, שהאדם לא נברא בעולם הזה אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו, להידבק בהשם. איך? על ידי התורה. תורה זה אמצעי. עכשיו, אם אדם לומד תורה באופן שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא ילמד, אז הוא עושה רצון השם או עושה ההפך? הוא עושה ההפך. בתשעה באב מותר ללמוד תורה? לא. מותר, יש דברים מסוימים שמותר ללמוד. אבל אם אדם רוצה לשבת ללמוד גמרא, מסכת ברכות, בתשעה באב. מה, ללמוד מסכת ברכות זה מצווה. אבל בתשעה באב? לא. למה לא? כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה. אז מה אתה צריך לעשות? מה שאתה רוצה או מה שהקדוש ברוך הוא רוצה? מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא אמר לאדם תתחתן, אז מה הוא רוצה? היום קראנו תפילת השלה, מה? לקיום העולם, נכון? הקדוש ברוך הוא ברא עולם, ברא איש, ברא אישה, רוצה שיתחתנו, ויהיה המשך. אז בעצם זה רצון השם שתהיה לך אישה. עכשיו, אם האישה עכשיו אומרת לך, תשמע, אני צריכה עזרה, אז מה אומר בעצם בורא עולם? אני לא רוצה שתלמד עכשיו תורה. אני רוצה שעכשיו אתה תעזוב את התורה ותלך תעזור לה. אז בעצם מה אתה עושה? אתה מקיים את רצון השם. עכשיו, כשאתה הולך לעזור לה, זה גם כן בתכלית של לימוד התורה או לא? לפי מה שלמדנו, עזרת לה. זה חלק מהתורה שאתה לומד. נשארת איתה.
כי היא צריכה עזרה והתפללת יחיד בבית? זה חלק מהתפילות. אתה היית בתפילות כמו שצריך, לא פחות מהחזן שעמד בנעילה וצעק עם כל ההתרוממות הנפש. לא פחות. אתה אמנם לא מרגיש את התרוממות הנפש, כי אתה לא אנחנו לא נמצאים בדרגה כזאת. האמת שמישהו נמצא בדרגה כזאת, גם ביחיד, הוא מגיע להתרוממות הנפש הזאת. למה? כי התרוממות הנפש באה כשאדם עושה את רצון השם. לא כשהוא נמצא ליד 100 אנשים או 1,000 אנשים. תראו, מורנו הרב חיים רבי, כל בוקר הוא דורש אחרי תפילת שחרית. זה נפלא, זה נפלא לראות את המחזה הזה. עכשיו, כמה אנשים יש? פחות ממה שיש פה, יש בתפילת שחרית אחרי התפילה. יושבים, לפעמים הוא דורש לשני אנשים. אבל זה יום, יום. במשך עשרות שנים הוא דורש. עכשיו, זה לא מעניין אותו. עכשיו, תראו אותו, יש שיחה לאברכים, הבית מדרש מלא. או, יש שיעור בשבת, 500 אנשים. תראו אותו עם 500 אנשים, תראו אותו עם שני אנשים, אותו הדבר. זה מחזה, לראות אותו, אתה אומר, ריבונו של עולם. הוא נכנס לאווירה. לפעמים אתה שומע אותו בטלפון, אני יושב, אני שומע את הרב מדבר בטלפון, הוא נכנס כאילו עכשיו בתוך המעשה עם הבן אדם, והוא מזדעזע עם הבן אדם, והוא אומר, יואו, לפעמים אדם שואל, הוא אומר, הרב, עשינו ככה וככה, לא, התנהגנו לא בסדר, עשינו משהו שאסור לעשות. עכשיו, אני שומע את זה. טוב, בסדר, עשה משהו שהוא זה, בסדר, נו. בואו, טוב, מה עושים עכשיו? הלאה, תתקדם. הרב, הוא כמעט נופל מהכיסא. הוא מזדעזע. הוא חי את זה. אתה עושה את רצון השם, אז זה לא משנה איפה אתה נמצא, זה לא משנה כמה אנשים יש מסביבך, אתה עושה רצון השם. מזה אתה מרגיש את ההתרוממות. זה קשה, אנחנו צריכים קצת מסביב, אבל זו העבודה. עכשיו, איך אנחנו מורידים את זה לחינוך הילדים? בחינוך הילדים, יש לנו את החלק של סור מרע, ואת החלק של עשה טוב. בתורה כתוב, כולם יודעים, אמור אל הכהנים ואמרת עליהם. מה רש"י אומר? להזהיר גדולים על הקטנים. מה זה להזהיר גדולים על הקטנים? פשוט, לא הפשט של הפסוק, כן? להזהיר את הגדולים על הקטנים. כלומר, אתם הגדולים, אנחנו הגדולים. קודם כל, אנחנו צריכים לחנך את עצמנו. אחרי שאנחנו נחנך את עצמנו, אנחנו רק נראה להם את הדרך איך להתנהג, והכל יהיה בסדר. יש כלל מאוד מאוד חזק בחינוך. אל תהרוס. אל תהרוס. אם אתה לא יודע, שב ואל תעשה, עדיף. עכשיו תראו, שבן אדם רוצה לחנך את הבן שלו ללימוד התורה הקדושה. אז לחנך אותו, זה בקום ועשה. אתה עכשיו נותן לו כל מיני רעיונות, אתה מרגיל אותו ללמוד תורה, אתה מדבר איתו שיחות של מוסר, אתה מסביר לו כל מיני דברים, אתה מחבר אותו לתורה. זה בעשייה. לפעמים, דווקא בגלל החיבור שאדם מנסה לחבר את הבן שלו לתורה, הוא גורם פעולה הפוכה. אז השב ואל תעשה היה עדיף. איך? הרבה אנשים שואלים, איך זוכים לאהבת התורה? איך מחנכים ילדים לאהבת התורה? אתם יודעים, יש דרך מאוד פשוטה שכולם יודעים אותה. איך להרוס לתלמידים את אהבת התורה? איך אתה הורס להם? אתה פשוט נותן להם ללמוד תורה בצורה לא נעימה, וזה הכל. כבר הרסת להם את כל החלק של לימוד התורה. הרי ילד, כל אדם שעושה פעולה מסוימת, הוא צריך ליהנות ממה שהוא עושה. אם הוא לא נהנה ממה שהוא עושה, זה לא יחזיק מעמד. אף אחד לא עושה דברים שהוא לא נהנה לעשות אותם. ברור שאנחנו צריכים להתחנך ולחנך לעשות גם דברים שלא נעים לנו לעשות אותם, ברור.
אבל תחילת העשייה היא לא יכולה להיות בדבר כזה. היא לא יכולה להיות בצורה כזאת. וזו הלכה פסוקה בדברי הרמב״ם. הרמב״ם כותב איך מחנכים ילד ללמוד תורה. אומרים לו, בוא תלמד פסוק, אתן לך סוכריה. טיפה הוא גודל, אתן לך שוקולד. עוד יותר הוא גודל, תן לו מכונית. עוד טיפה הוא גודל, כבר תן לו דברים יותר רציניים. לאט לאט, עד שאתה מושך אותו. עד שבסופו של דבר, אתה אומר, אל תדאג, בוא, תלמד תורה, אתה תהיה רב, אתה תהיה רביר, יהיה לך... ותקבל, ותקבל כבוד, כן? נקרא לימוד תורה שלא לשמה. גמרא בפסחים דף נון, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. אומר רבי חיים מוולוז'ין, מה זה, מה כוונת חז"ל להגיד לנו כאן? אז כפשוטו היינו מפרשים שאדם צריך ללמוד תורה לשמה. רק אם אתה לא יכול ללמוד תורה לשמה, אתה עוד לא, אתה לא בדרגה כזאת, אז תלמד תורה גם שלא לשמה. כי בסופו של דבר אתה תגיע לשמה. לא, אומר רב חיים מוולוז'ין, לא, לא כך הפירוש. לא כך מדוקדק מדברי חז"ל. לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה. שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. רק על ידי לימוד תורה שלא לשמה, אתה יכול להגיע לידי תורה לשמה. אין דרך אחרת. אל תדמיין. אל תחשוב שאתה תבוא ואתה תגיד, אני כן, אני לא נהנה מכלום ואני אזכה להגיע לתורה. לא, לא. אתה קודם כל אתה תקבל טובת הנאה, לאט לאט אתה תבין שלא בשביל זה אתה צריך לעבוד את השם. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אבל זה לא אומר שאתה לא תקבל פרס. אתה תקבל פרס, אבל אל תעשה את זה על מנת כן. ועל זה גם אמרו חכמים, יזהרו בדבריכם שהם יבואו התלמידים הבאים אחריכם וישתו מים הרעים וימותו. ומה קרה לצדוק ובייטוס? הם שמעו את רבם אנטיגנוס איש סוחו שאמר ללמוד ולשמש את הרב שלו על מנת לקבל פרס. אז הם אמרו, מה פתאום, לא מתאים לנו. אז איך אתה רוצה לבוא לילד שלך ולהגיד לו, בוא תלמד בלי לקבל הנאה? אז תרגיל אותו להנאה. אבל איך אנחנו מחנכים את הילדים ללמוד תורה בלי הנאה? אתה מעמיס עליהם. אתה נותן להם את התורה בצורה שהם לא נהנים ללמוד. תזכור, תתחיל ללמוד משניות, בעל פה, תה, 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 תלמד, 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 תלמד. עכשיו הוא הולך טיפה לשחק, מה אתה אומר לו? רב עובדיה, בגיל שלך היה יושב עם מחברת של חידושים. אתה הולך לשחק, טוב. כולנו מכוונים את הילדים שלנו למה? להיות הרב עובדיה. יש בעלונים, גם אני רוצה להיות גדול הדור הבא, נכון? הרב חיים אומר, לא לכתוב את זה. לא. למה? אתה לומד תורה, אתה צריך להיות גדול הדור הבא? גדול הדור יש אחד. מה יעשו כל השאר שלא זכו? יתייאשו ויגידו, לא זכינו? יש לילד שאיפה, נכון? אבל אל תכוון אותו. אתה תהיה גדול הדור, ולכן מה? לכן אתה צריך להתנהג כמו הרב עובדיה. ודאי. אבל אל תדרוש ממנו בתור ילד להתנהג כמו פוסק. מבין? אלא מה? זה צריך לבוא מאליו. הרב עובדיה בחר לעזוב את המשחק וללכת ולהתעסק בלימוד בזמן שהחברים שלו שיחקו, כי הוא הרגיש שזו ההנאה שלו. אבל הילד שלך, אם הוא יעשה את זה מבלי ליהנות, בסופו של דבר זה יתפוצץ והוא יעזוב את זה. הוא לא ירצה לעשות את זה. אתה צריך להרגיל אותו ברמה שהוא יכול, ברמה שהוא אוהב, ברמה שהוא נהנה. אם הוא לא ייהנה מהלימוד שהוא לומד, אז הוא ימשיך ככה, עד שבסופו של דבר הוא יעזוב את הדרך. אז זה, ברגע שאנחנו מבינים שלימוד התורה זה לא רק ללמוד תורה, עבודת השם זה לא רק ללמוד תורה, אלא עבודת השם זה לעשות כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך. כל מה שהקדוש ברוך הוא מבקש שתעשה, זה מה שתעשה. אשתך צריכה עזרה, תעזור לה. החבר שלך צריך עזרה, תעזור לו. זה גם גמרא מפורשת. גמרא במסכת מועד קטן, בדף ת', גמרא אומרת שיקר האם מפנינים על הפסוק ששלמה המלך אומר, כל חפצים לא ישבו בה, כל חפציך לא ישבו בה, סתירה בדברי הפסוקים, הגמרא מיישבת. זה במילה דה אלמה וזה בתורה.
התורה היא יקרה גם יותר מפנינים וגם יותר מהמצוות. התורה יקרה. אבל מה? מצווה שבאה לידך, אתה חייב לעשות אותה. בגלל שהתורה היא יותר יקרה מהמצוות, יש לנו רשות להיבטל מהמצוות? ודאי שלא. אתה לומד תורה על מנת לקיים את התורה. אז אתה חייב לעשות את מה שאתה לומד, אתה חייב לקיים. אבל אם יש מישהו אחר שיעשה, אם מוטל עליך, אתה חייב לעשות. אם לא מוטל עליך, תן לאחרים שיעשו. תשב אתה ותלמד תורה. גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות, אבל יש מי שיציל. אם יש מי שיציל, שב אתה ותעסוק בתורה. אין מי שיציל, אתה חייב לעסוק. אתה חייב להציל. אז אותו דבר כאן, שאנחנו באים לילד ואנחנו מדברים איתו על חינוך לתורה, זה לא סותר את המשחק שלו. אתה יודע למה? כי המשחק זה חלק מהילדות שלו, וכשהוא יגדל, הנפש שלו תהיה בריאה. כשהוא יגדל, הוא יוכל לשבת ללמוד תורה. יום-יום הוא יעסוק בתורה, הוא יקבל את מה שהוא צריך, הוא אוכל ממתקים, הוא אוכל דברים שטעימים לו, הוא משחק, יש לו את השעות של הבילוי שלו, יש לו את כל מה שהוא צריך בתור ילד, הוא גודל בצורה בריאה, לפי מה שהוא צריך. ועם זה הוא מתקדם בלימוד התורה, עד שהוא כבר יגיע לגיל, שהוא יודע כבר למאוס בענייני העולם הזה, כי הוא לא צריך אותם. וזה גם המסילת ישרים כותב. ענייני העולם הזה יהיו לאדם לעזר ולסיוע לעבודת השם יתברך. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא, הוא ברא בכדי שאתה תשתמש בזה לעבוד את השם יתברך. אז החלופה הזאת של המושגים, שאנחנו מחליפים את המושגים, היא לפעמים הורסת. אם אתה לוקח ילד ואתה אומר לו רק תורה, רק תורה, רק תורה, רק תלמד, רק תלמד, רק תלמד, הוא מתבלבל. אבל אם אתה יודע להסביר לו שכל מה שהוא עושה במשך היום זה חלק מלימוד התורה כפי שלמדנו עכשיו, אז ממילא הוא עושה את הכל בכיף, הוא עושה את הכל עם הנאה, הוא יודע שזה חלק מהלימוד שלו, אז הוא מרגיש כמה התורה היא מתוקה, כמה כיף ללמוד תורה, כמה, הנה, אני לומד תורה ואני לא מפסיד את ענייני העולם הזה. אתם יודעים, פעם שאלו איזה ילד חרדי, שאלו אותו מי נהנה יותר? אנשים ששומרים תורה ומצוות, או אנשים שלא שומרים תורה ומצוות? והוא ענה תשובה, שעל התשובה הזאת צריך לעשות קריאה בחולצה. אתם יודעים מה הוא ענה? הוא אמר שהחילונים נהנים בעולם הזה, והחרדים בעולם הבא. ועל זה צריך לעשות קריאה. אתם יודעים למה? כי הרב שח אמר לנדיב רייכמן, שהחזיק את כל עולם הישיבות, הוא אמר לו, אני מקנה בעולם הבא שלך. אבל עולם הזה אין לך. כי עולם הזה יש רק למי שלומד תורה. רק מי שזכה לשב וללמוד תורה, יש לו עולם הזה. זה דבר שצריכים להשריש אותו בילדים. של לימוד התורה, שאנחנו עוסקים בתורה, זה מקנה לנו עולם הזה. אנחנו גם יודעים ליהנות מענייני העולם הזה במינון הנכון, בצורה נכונה. ואנחנו יודעים לקחת את כל מה שעובר עלינו במשך היום-יום, גם את הדברים הפחות נעימים, בצורה נעימה. אז ממילא אתה פחות כועס, אתה פחות עצבני, אתה פחות מקנה, אתה פחות אוכל את הלב שלך. אז ברור שיש לך עולם הזה. אבל מי שכל דבר לא רואה בעיניים של אמונה, כל דבר הוא מסתכל, הכל הוא עשה לי, הוא, האישה, הילדים, השכנים, הזה, כולם לא טובים. כולם לא טובים. איזה עולם הזה יש לו? כל הזמן הוא סובל. הוא חי כל הזמן בסבל. המשקפיים שלו צבועות בצבע שחור. הכל הוא רואה שחור. אפילו אתה מביא לו ורוד, הוא רואה שחור. אז איזה עולם הזה יהיה לו? הבנו? מדהים. עכשיו שימו לב, עוד כלל. כתוב בחז"ל, כלל נפלא ביותר. זה גמרא במסכת שבת. גמרא אומרת שם באיזה עניין? מוטב יהו שוגגין, ועל יהו מזידים. שמעתם את זה? שמעתם. מה הפשט? מה זה מוטב יהו שוגגין ועל יהו מזידים? למה? אתה רואה בן אדם בא לעבור עבירה. כן?
מסקנת הגמרא שזה בין אם הוא עובר עבירה מהתורה, כל שכן אם הוא עובר עבירה שהיא איסורה מדרבנן, אתה רואה אותו עובר עבירה, ואתה יודע שהוא לא ישמע לך. מוטב שיהיה שוגג, אל תודיע לו שהוא עושה עבירה, מאשר תודיע לו והוא יעשה ויהיה מזיד. למה? או, יפה. מזיד זה יותר חמור. תן לו לעבור על העבירה בשוגג, הוא יעבור באופן קל, מאשר שיעבור על העבירה במזיד, וזה יהיה חמור יותר, נכון? זה הפשט של הדברים. אבל אני חשבתי, חידוש בדבר. חידוש בדבר, לא מצאתי לזה מקור עדיין, אבל נראה לי שזה אמיתי. אני אגיד לכם את הדברים, אתם תשפטו, בסדר? נקשר את זה למקודם גם, כן? שימו לב. בן אדם שהוא עובר עבירה והוא יודע שהוא עבר עבירה, מה קורה לו? הוא מתרחק מהשם. אבל חז"ל, מה לימדו אותנו? עבר עבירה ושנה בה נעשית לו כתר. נכון? זה גמרא במסכת יומא. עבר עבירה ושנה בה נעשית לו כתר. מה קורה לאדם שהוא עובר עבירה, אבל הוא לא יודע שהוא עובר עבירה? אז היא לא נעשית לו כתר, נכון? אז שימו לב. מוטב שיהיו שוגגין, כי על ידי שהם יהיו שוגגין, הם לא יודעים בכלל שהם עשו עבירה. אז ממילא יום אחד, הוא יתעורר על עצמו, והוא יפסיק לעשות את זה. אבל אם אתה אומר לו שעכשיו הוא עושה עבירה, אז הוא ממשיך לעבור את זה במזיד. ואם הוא יעבור במזיד, עבר ושנה, נעשית לו כיתר. מחר שהוא יתעורר, יהיה לו מאוד מאוד קשה לחזור ממה שהוא עשה. ועוד כלל אמרו לנו חז"ל, עבירה גוררת עבירה. דרכו של היצר הרע. היום אומר לו עשה כך, מחר אומר לו עשה כך, עד שאומר לו לך ועבוד עבודה זרה. זה אומנות של היצר הרע. היצר הרע לא בא לאדם ואומר לו לך תעבוד עבודה זרה. למה? כי הוא לא ישמע לו. נראה לך? אני חרדי, אני מתפלל, אני לומד תורה, נראה לך שאני אלך לעבוד עבודה זרה? מה פתאום? הוא לא ישמע לו. מה היצר הרע עושה לו? הוא מפיל אותו בקטנות. הוא תופס אותו בקטנות. הרי תראו, מה קורה לנער שלא מוצא את עצמו בישיבה? אתם יודעים מה קורה לו? הוא בסך הכל אומר להורים שלו, תשמעו, לא מסתדר, לא מתאים לי. בסדר. אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אני אמשיך לשמור מצוות, אני בסך הכל אפסיק ללכת לישיבה. כך הוא חושב. ואז הוא מפסיק ללכת לישיבה, הוא הולך לעבוד. ומה קורה לו אז? לא, אני אקבע עיתים לתורה, אני אבוא בערב לשמוע שיעור תורה. שבוע אחד זה מחזיק, אחרי שבוע מה הוא אומר לעצמו? שמע, אני עובד קשה, אי אפשר, זה לא ככה, אני נרדם. שבת. ואז כל השבוע עובד קשה ושבת, הוא כבר זהו, כבר אין לי מי לדבר. אז הוא כבר התנתק לגמרי מלימוד התורה. ומה קורה אז? לאט לאט הוא מדחי אל דחי, עד שלבסוף אומר לו, לך ועבוד עבודה זרה. זה האומנות של היצר הרע. וזה מאיפה מתחיל? זה מתחיל מחוט השערה שאתה שמעת על היצר הרע. אז באים חז"ל ואומרים לנו, מוטב יהיו שוגגין ועלי ומזידים. אתה יודע למה? כי אם הוא יהיה שוגג, הוא לא עבר על השערה. את השערה הוא לא עבר עליה. הוא לא נכנס למגרש של היצר הרע, כי הוא לא יודע שהוא עבר עבירה. עכשיו תראו מה קורה לילד שאנחנו לא מגדירים לו את הדברים בצורה נכונה. יש דברים שמותר לעשות אותם מעיקר הדין. רק אנחנו בתור הורים לא רוצים שהילד יעשה. יש דברים שהם שנויים במחלוקת. יש כאלה שעושים, יש כאלה שלא עושים. אבל זה עדיין בגדר הבסדר. יש דברים שבתור הורים, שכבר יש לנו שכל ואנחנו, יש לנו ניסיון בחיים,
את זה לא עושים. אבל ילד עדיין לא מבין שאת זה לא עושים. ויש דברים שהם מוסכמים גם לילדים שאסור לעשות אותם. את מה אתה מגדיר בתור אסור לילד? את מה שוודאי אסור לעשות, והוא מבין שאסור לעשות. מה קורה שאדם לוקח דבר שמותר לעשות אותו, ומגדיר אותו בתור אסור? אתן לכם דוגמה. הבחורים הצעירים, הם אוהבים להסתפר בכל מיני צורות שונות ומשונות, נכון? ואנחנו בתור הורים לא אוהבים את זה. הוא עושה לך ככה, מוריד פה, עושה לך דירוג, מוריד את זה, משאיר למעלה הרבה שיער ולמטה. עכשיו, שולחן ערוך, זה אווירה או לא? לא, זה לא אווירה. אם הוא לקח סכין והשחית את הפאות, זה אווירה. אם הוא לא לקח סכין, הוא רק עשה ככה בצורה כזאת, זה עבירה? זה לא עבירה. מה קורה לילד ששומע מאבא שלו מגיל קטן, אסור להסתפר ככה, נו נו נו. מה קורה לילד ששומע מאבא שלו, אסור להשן. ברור, אנחנו לא רוצים שתעשן. אבל אסור להשן. מה קורה שילד שומע מאבא שלו, אסור ללכת עם בגדים צמודים ככה. אתם שמעתם מהרב חיים איך הוא זה? ככה, רחב. אבל מה לעשות? הילדים שלנו לא אוהבים ככה. וכמה שתחנך אותם, וכמה שתדבר איתם, בסופו של דבר, הם מגיעים לכיתה, הם מגיעים לישיבה, הם מגיעים ליד כל החברים, וכל החברים תספורת כזאת, ומה אתה רוצה שהוא יהיה נגד כולם? וכולם עכשיו מהשנים, ומה אתה רוצה שהוא יהיה נגד כולם? וכולם עכשיו הולכים עם בגדים כאלה, צמודים עם נעליים כאלה וככה. לא כמו שאתה אוהב, בסדר, אתה חזרת בתשובה, ואתה לא גדלת ככה, בסדר, אתה לא אוהב את זה. אבל מה אתה רוצה שהוא יהיה נגד כולם? עכשיו, מה קורה לילד הזה שהוא נכנע לחברה שמסביבו? מצד אחד אבא שלו, מה אמר לו? אסור! מצד שני, החברים משכו אותו חזק והוא עשה. מה הוא מרגיש? הוא מרגיש בעל עבירה. מה קורה לילד שהוא בעל עבירה? אם אני כבר עובר עבירות, אז עזוב. אפשר להתקדם הלאה, יש עוד עבירות לעבור עליהם. אבל מה קורה לילד שיוצא מהבית ואבא שלו אומר לו, אני מעדיף שלא תסתפר ככה. הוא בכלל לא אומר לו את המילים האלה, אלא מגיל קטן הוא בונה אותו בצורה. הרי הדרך היא לא להוריד את הילד למקום נמוך ולהגיד לו, אל תעשה ככה. הדרך היא להרים אותו. הדרך היא להראות לו כמה חזק אדם שיודע לעמוד מול החברה ולהגיד להם, אני לא מעשן. אתם מעשנים, בעיה שלכם. אני לא הורס את הבריאות. אני לא מבזבז כסף. אני לא הולך להיות עם ריח לא נעים של סיגריות. אני לא חלש לעומתכם. אם הצלחת להחדיר את זה לילד בצורה כזאת, הרווחת. אם לא הצלחת, אל תהפוך לו את זה לאיסור. כי ברגע שאתה תהפוך לו את זה לאיסור, אז הוא כבר מרגיש שהוא לא בסדר, הוא מרגיש שהוא עבריין. הוא מרגיש שהוא עובר איסורים. אז אם הוא עובר איסורים וככה אבא שלו מסתכל עליו וככה אמא שלו חושבת עליו, אז ממילא כשיבואו פיתויים אחרים מהחברים שהם באמת אסורים, בוודאי שלא יהיה לו כוח לעמוד ולהגיד, פה אני לא עושה את זה. כבר עברתי איסור אחד. והיום אומר לו עשה כך, ומחר אומר לו עשה כך, עד שאומר לו לך ועבוד עבודה זרה. ולכן מוטב יהיו שוגגים ואל יהיו מזידים. וזה נכון גם בדברים שבעין שלנו זה דברים שאסור לעשות אותם. אבל בעיני החברה שהוא נמצא שמה זה מותר. ומי שנמצא בתוך העולם החרדי, אני לא יודע מה קורה פה בבן זכאי, וגם אצלנו בחולון, אצלנו בחולון לא מרגישים את זה בכלל, זה עולם אחר, הרב חיים מגדל אותנו בחממה אחרת לגמרי. אבל כשאתה נכנס לכל מיני מקומות, ואתה נכנס לתוך עולם אחר, לא איפה שאתה גדלת, אז אתה רואה שיש דברים שהם, מה שאצלך נתפס בתור איסור גמור, אצלהם זה בסדר. ושהילדים שלנו עושים את המעברים האלה, אז הם לא מבינים מה קורה פה. ואם אתה לא יודע שזה בסדר, זה בסדר. אז שוב פעם, הכנסת אותו למגרש של היצר הרע,
וגרמת לו להיות עובר עבירה. כשילד הוא עובר עבירה, אוי ואבוי, איפה זה בסופו של דבר הסתיים. אז מה למדנו? כל לימוד התורה הוא בסך הכל אמצעי לקיים את רצון השם. כל מה שאתה עושה במשך היום, כי השם רוצה שאתה תעשה, האדם אוכל כי השם רוצה שהוא יאכל, אדם ישן כי השם רוצה שהוא ישן, אדם הולך לעבוד כי הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ילך לעבוד. אדם עושה את כל הפעולות, הוא יוצא לנופש. למה? כי הוא צריך להחליף כוחות, כי יהיה השם יחליפו כוח. אז הוא עושה את כל מה שהשם רוצה ממנו. אז אם אתה עושה את כל מה שהשם רוצה ממך, אז הכל נתפס אצל הקדוש ברוך הוא כלימוד תורה אחד גדול. אז אתה תבוא בשמיים ואתה לא תאמין כמה שעות של לימוד התורה בסופו של דבר יהיו לך. אז לא רק שלא תצטער על זה שאתה לא למדת את השעות האלה, אלא תשמח שאתה עשית את רצון השם, אתה עשית מה שהקדוש ברוך הוא רצה ממך. וממילא אתה יודע גם להסתדר עם אשתך ולעשות בדיוק את הדברים שהיא אוהבת. למה? כי זה חלק מרצון השם. ואתה יודע גם להעביר את זה לילדים שלך, שהעיקר בחיים זה לעשות את רצון השם. אם ככה אתה מסתכל על כל עבודת השם, אז לא נשאר לך אלא לשמוח. וזו באמת השלמות, השיא. לאן אנחנו צריכים להגיע? ליהנות. זה אומר המסילת ישרים. שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם. מה, בשביל זה נבראנו להתענג על השם? מה זה להתענג על השם? זה הקרבה לקדוש ברוך הוא. על ידי מצווה שאתה עושה, אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא. על ידי לימוד תורה שאתה לומד, אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא. וכשאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, אתה דבוק בשיא ההנאה. אתה דבוק בדבר הכי טוב שיכול להיות. אם היו בני אדם מרגישים, אומר אור החיים הקדוש, תיקוד וערבות התורה, היו משתגעים אחריה. אתה תרגיש טעמים שאין אותם בשום מקום בעולם. ודוד המלך אמר, ואני קרבת אלוקים לי טוב. למרות שהוא היה מלך, למרות שהוא היה לו את כל הנאות העולם הזה, למרות שהוא יכל להשיג כל מה שהוא רצה. מה הוא אומר לך? ואני קרבת אלוקים לי טוב. זה הדבר הכי טוב שיש. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. ברגע שאתה עושה את רצון השם, אתה מתקרב להשם. אתה מתקרב להשם, אתה נהנה. איפה אתה נהנה? כבר כאן בעולם הזה. צדיקים יושבים בעטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. זה הסוף. זה השיא של ההנאה שהוא מגיע איפה? בעולם הבא. אבל את ההנאה הזאת אתה כבר צריך להתחיל אותה כבר מהעולם הזה. כבר בעולם הזה אתה מתחיל ליהנות. אתה קם יום יום להנאה רוחנית. אתה קם יום יום וכל מה שעובר עליך, אתה יודע שזה מהקדוש ברוך הוא. אתה יודע שזה מהשם יתברך. אתה יודע שהשם עושה לך את זה. אז ממילא אתה נהנה. יש ניסיונות, יש קשיים, יש צרות, יש כל מיני בעיות. ודאי, לכולם. לכולם. אין אחד שנמלט מהבעיות של העולם הזה. אין אחד שנמלט מהניסיונות של העולם הזה. זה עם אשתו, זה עם הילדים, זה עם בריאות, זה עם פרנסה. לא חסר, לא חסר. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לך את הכלים לקום בבוקר שמח, למרות כל הדברים האלה שעוברים עליך. הקדוש ברוך הוא נתן לך תורה, שעם התורה הזאת אתה יכול להיות מאושר. מה אנחנו צריכים לעשות? לקחת משקפיים, לשים עליהם נייר צולופן בצבע ורוד, ולראות את כל העולם כולו בצורה ורודה. תסתכל על כל העולם, תראה ורוד. תראה את הכל טוב. כל מה שעושים, כל מה שקורה, כל מה שמסביבך, כל מה שקורה לך עם הילדים, זה ככה וזה ככה, זה לא בדיוק מה שרציתי, וזה לא הלך בדיוק למקום שרציתי, וזה לא מסתדר בדיוק איך שאני זה, וזה רציתי שילמד ככה והוא לא לומד ככה, וזה רציתי שהוא יתנהג יותר יפה, לא מסתדר כמו שאתה רוצה. אז מה? אז מה? תתפלל. תבקש. תבכה. תוריד דמעות. מותר לך. אבל להיות עצוב? מי יתיר לך? מי יתיר לך? ברגע שאתה עצוב, מה אתה אומר? זה לא מהשם, חס ושלום. אני לא מקבל את מה שהקדוש ברוך הוא עושה. ממתי יש לנו זכות לא לקבל את מה שהקדוש ברוך הוא עושה? אין לנו זכות כזאת. כל מה שעושה השם, הכל לטובה, גם אם
אנחנו לא מבינים. נסיים בזה. קראנו לא מזמן, פרשת בהר. מה כתוב בפסוק? וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית? אין, לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. וציוויתי את ברכתי ועשיתי את התבואה לשלוש השנים. שנה השביעית, הקדוש ברוך הוא אומר שמיטה. אבל הקדוש ברוך הוא מבטיח, בשנה השישית, האדמה שלך תוציא פירות, גם לשנה השישית, גם לשנה השביעית וגם לשנה השמינית. מה זה וכי תאמרו? אדם שואל שאלה, מה אני אוכל בשנה השביעית? מה פירוש? שואל הסבא מנוברדוק, מתי הוא שואל את השאלה הזאת? מתי הוא שואל? לפני השישית. אם הגיע השנה השישית, צודק, כבר יצא לו פירות, אז מתי הוא שואל את זה? אומר הסבא מנוברדוק, כבר בשנה הראשונה הוא שואל. מה אני אוכל? כבר בשנה הראשונה הוא שואל מה הוא יאכל? למה? כי הוא אומר, לא, מה עוד שבע שנים? לא נעבוד, לא זה, מה יהיה? הוא מפחד. אבל מה בסוף? הוציאה האדמה, הוציאה לו את הפירות או לא הוציאה לו? לא כתוב אם הוא לא מאמין. כתוב, וציוויתי את ברכתי, גם אם הוא לא מאמין. גם לאלה שלא האמינו, יצא להם פירות, הקדוש ברוך הוא הבטיח. איך? אבל בסופו של דבר יהיה לו מה לאכול? יהיה לו, יופי. מה יוצא? מהשנה הראשונה עד השנה השביעית, הוא היה בדאגה סתם. סתם דאגת. כל בוקר הוא קם, יואו, מה יהיה? בלחץ, מה אני אוכל? מאיפה יהיה לי פרנסה? מאיפה זה? סובל! בסופו של דבר, הארץ הוציאה לה. נכון? וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. אתה רוצה לראות עכשיו, בשנה הראשונה, אתה רואה, ופניי לא יראו. אבל ראית את אחוריי, בסוף אתה תראה. אז למה אתה דואג מלכתחילה? אל תדאג. בסדר? הבנו? תורה, כל רגע שאדם לומד, כל רגע פנוי, תנצל לתורה. כל שאר הדברים שלא פנויים לך, תעשה הכל. זה שייך לתורה. זה גם תורה, גם שלום בית, גם חינוך הילדים, וממילא זו ההכנה שלנו לקבלת התורה הקדושה ביום רביעי, חג מתן תורה. לקבל את התורה זה שאתה יודע שלא עובר עליך אפילו יום אחד בלי לימוד התורה. אדם אנוס, אנוס. אבל אם אדם לא אנוס, יש לו זמן, כל אחד שיבדוק את עצמו, הוא ימצא לעצמו זמן. יום יום, לימוד התורה הקדושה. כי מה שלמדת במשך היום, כי זה מה שאכלת בשמיים, יבוא לך בשכר מאוד מאוד גדול, שאתה תראה את כל השעות, מה שעבדת, מה שאכלת, מה ששתית, מה שנהנית, מה ששיחקת עם הילדים, כל מה שעשית, תהפוך את הכל אמצעי ללימוד תורה שלך, והלימוד תורה שלך הוא אמצעי לקרבת השם יתברך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל החולים ולכל הפצועים, יחזיר בעזרת השם הביתה את כל השבויים, וישמור את כל חיילי ישראל וכל כוחות הביטחון, בעזרת השם נזכה בקרוב ממש לגאולה הקרובה, אמן, כן יהי רצון. רבי חנניה בן עקשיא אומר, יצא הקדוש